כיצד צריך להתייחס לאסון שקרה בעומר ול"ג בעומר במירון? הנושא מתחלק לשלושה חלקים. קודם כל, מה ריבונו של עולם, למה ריבונו של עולם עשה את זה? תשובה, איננו יודעים. הקדוש ברוך הוא לא מספר לנו למה הוא עושה כל דבר שהוא עושה. ואם הוא רוצה לספר, הוא מספר על ידי נביאה. ולא תמיד הוא מספר. ועכשיו אין לנו נביאים. אבל גם כשהיו נביאים, הוא לא סיפר הכל. הוא לא סיפר ליעקב אבינו למה נעלם יוסף. לכן צריך ענווה ושכל. ענווה כלפי השם, שלא מבינים הכל. וכל שאר הדברים אתה מבין. כל ההוויה, כל היקום, כל הבוטניקה, כל הפיזיקה, כל הכימיה, הכל אתה מבין, רק זה אתה מבין. הרבה דברים הרבה יותר פשוטים אנחנו לא מבינים. אבל וחומר דברים כאלה אנחנו לא מבינים. הזכרנו דברי רש"י, לפעמים הוא כותב, לא ידעתי פירוש. הוא לא יודע. אמנם יש פה קושיה, אז הוא אומר שלא יודע. צריך שכל גם להבין שהחשבונות של הקדוש ברוך הוא יותר מורכבים מהחשבונות שלו. כאילו מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרככם דרכי, כאשר גבו שמיים ארץ, כן גבו מחשבותיי מחשבותיכם. צריך ענווה, צריך שכל. ענייני העולם מתחלקים לשלושה חלקים. דברים שאנחנו שואלים ומקבלים תשובה. דברים ששואלים ולא מקבלים תשובה. ודברים שאסור לשאול. איפה יש דברים ששואלים ומקבלים תשובה? תורה שבכתב, תורה שבכתב, תס פוסקים ראשונים אחרים. מיליארדים של דברים שהם גם ממשולים, ששייכים למידותיו של הקדושים. מידות טובות, חסד, אלה. יש דברים ששואלים, ולא מקבלים תשובה, אבל מותר לשאול. יש דברים אסור לשאול. מה המניעים הפסיכולוגיים של הקדוש ברוך הוא? תגיד, פה זה עבודה זרה או עבודה זרה? זו שאלה של עובדי עבודה זרה. בקיצור, אנחנו לא יודעים. אנחנו גם לא יודעים למה אנשים נספו בכרמל לפני כמה שנים. אנחנו לא יודעים למה מאות אלפי יהודים נספו על ידי חמלניצקי, ושישה מיליון יהודים על ידי היטלר. שליש עם יהודי, ואנחנו אפילו לא יודעים. למה זו שהייתה שכנה ממול, בעלה נהרג בתאונת דרכים בתור טרמפיסט, ואצלה זה לא שליש הבעלים שלה. זה 100% של הבעלים שלה, כי אלא רק בעל אחד. אנחנו גם לא יודעים. אז אנא לא להמציא, מהבוקר עד הערב, המצאות, אנשים. זה בית חרושת להמצאות.
למה השם עשה את זה. אנחנו מבינים שאדם אוהב להבין דברים. זה טוב מאוד, ככה לומדים תורה. אבל צריך להיות קצת ענב. אני לא יכול להכניס לטלפון הקטן שלי את כל ההמצאות שהמציאו. כל כך הרבה יש. הודעות. האסון שקרה בל"ג בעומר זה עונש משמיים בשל קפידה של רשב"י על זה שבשנת הקורונה לא נתנו להתקרב לשם בגלל המגפה. אז רשב"י כועס. אז בגלל שהוא כועס, רשב"י הורג 45 שנים. אז זה יחזרו בגידול. מי שאומר דבר כזה צריך ללכת על קברו של רשב"י ועם 10 אנשים מבקש ממנו סליחה. מה זה? חן הלאה, אני מתבייש לקרוא. כן? יש דברים שאנחנו יודעים. כלומר, יש דברים שיודעים, יש דברים ששואלים, יש דברים שיודעים התשובה. אנחנו יודעים, כתוב בתורה, שאם חוטאים, הארץ מגרשת אותם. אז אפשר לדעת למה היא לא גירשה במשך 852 שנה? אלא רק בדור הזה? לא יודעים. גם קודם לא היינו צדיקים. הוא חיכה. 852. 850. לא 849, לא 850. אנחנו לא יודעים. וגם גלינו בארץ הזאת ולא הזאת. ולמה בגלות הייתה שואה ולא הייתה שואה. אנחנו לא יודעים. אז יש דברים שיודעים, יש דברים שלא יודעים. לא קיצוניות לכאן הזאת. זה בטוח שאסור לדבר בבית הכנסת. אבל אנחנו לא יודעים סודות של הקדוש. וגם מי שמדבר בבית הכנסת, מגיע לו סתירות. אבל לא עד כדי כך. אמנם כתוב בהרבה כמה סידורים, יש מי שברך אחרי גזירות תחתיתה. התוספות יום טוב כתב מי שברך על מי שלא מדבר בבית הכנסת. שהדברים קשורים. אולי, אולי כן, אולי. לא לדבר בבית הכנסת זה תמיד. נחזור לעניין. אנחנו לא יודעים. לכן להפסיק לתלות בקדוש ברוך הוא כל מיני הסברים של חלק מהם הם חירוב בגיל. סתם. לא להאשים אנשים. גם זה בית חרושת לאשר. זה בגלל המשטרה, זה בגלל חברי כנסת, זה בגלל אלה שהתייחנו את המשטרה, בגלל שארגנו את זה. אנא, להפסיק להאשים. אדם רוצה להאשים, מעולה, בגוף ראשון. אשם, בגן, וזה. אין נוסף, אשמת, בגדת, הוא אשם, מעולה. איך הרב קוק קורא לזה? עבד למען חיפוש מומים אצל הקדוש. אדם רוצה להאשים, יאשים את עצמו. לא יאשים אותו. אתה בית דין, אתה צריך להאשים, זה משהו אחר, אתה צריך לבדוק. אתה לא בית דין. אתה צריך לתת בנושאים האלה, שלא נוגעים לך. פעם היה רב אחד, סיפרו עליו. עשה דבר לא טוב, כן אמת, לא אמת, כן, לא. אז באופן יוצא דופן, דיברתי על זה באורחת צהריים, כדי להסביר שלא צריך לדבר על זה. שלושת רבעי שעה דיברתי, אז זה שלא צריך לדבר על זה. אמרתי, אבל מה זה נוגע לאחר?
מה אכפת לך? אתה הציעו לך להתרתן עם ביתו? אני מקווה שלא. יש לך כבר תלמיד אחד פה שנשיא עם ביתו, הוא לא מוכן לבטל. מה זה נוגע לך? מה אתה דוחף את האח? לדברים שלא שייכים. אתה מהנדס שם, אתה לא מהנדס. כלום. אל תתעסק. תתרג על עם ישראל. דלטוריה על עם ישראל. שלום, כן? תגיד, אין לי דעה. על כל דבר יש לך דעה? אז אני יודע ממש. ממש. גם על זה אין לך דעה. למד, לשונך, לומר, איני, יותר. אתה לא יותר גדול מרש"י, אין לו דעה. פעם ישבתי שם, נתתי שיעור ועיון, נכנס מישהו. הקשיב בסוף, נו, אבל מה אני אומר? מה המסקנה? אין המסקנה. לא סוף אומר ככה, הרש"י אומר ככה. ומה דעתך אישית? כרגע זיזול, אין לו דעה. נכון, אין לי דעה. תוספות יש לו דעה, רשב"א יש לו דעה, לי אין לי דעה, אז לא. אם הייתי אומר, יש לי דעה, אז חצוף. לא רב לעשות את זה. זה הנקודה שלי. כשיש צרות, אומר הרמב"ם, יכול תענית, פרק א', הלכה א', צריך לעשות תשובה. לגזור תענית, לעשות אספת העם, כשיש צרות, לעשות שם. במה לעשות שם? זאת השאלה. כל אחד יעשה תשובה מה שהוא רוצה. רבין אברהם בן הרמב״ם כותב שמישהו פעם שאל את הרמב״ם, במה אני צריך לעשות תשובה? אמר לו הרמב״ם, בזה. בזה שאתה לא יודע מה לעשות תשובה, בזה אתה צריך לעשות תשובה. אתה לא יודע במה אתה צריך לעשות תשובה? לא, כי הוא רגיל לחטט אצל אחרים מה שלך. אבל, כשעושים אספה, בעיר, דבר שכולנו צריכים לעשות. האם יש דבר שכל עם ישראל צריך לעשות? צריך להרבות אהבת ישראל. זה תמיד טוב לומר. רבינו הרב צודה, כמעט אמרתי, הייתה לו מחלה נפשית לדבר כל הזמן. כל הזמן דיבר על אהבת ישראל. יום אחד, היה שם תלמיד חכם אחד, היה שיעור לרבנים. אמר, למה הרב כל הזמן מדבר על אהבת ישראל? הבנו. אני אדבר על זה כל הזמן בלי להפסיד. לוואי שזה יעמוד על הפרק שייכנס לכם קצת בראש הזה. אז אנחנו מבינים. במיוחד שקראתי את זה לזוכר בצהריים, יום חמישי. אמר רבי אבא, זה בזוהר, יתצא קבוצה לימוד. כל אילן חבריה. כל החברים התלמידים. ולא רחמים, שלא אוהבים אילן לאילן, הסתלקו מעלמה עד לא מתה זימנו. הסתלקו מהעולם, לקחו זונה, תלמידי, רבי. כל חברה, זה לא אומר שאלה שהסתלקו מעולמם, עכשיו זה בגלל שלא אהבו. אנחנו לא יודעים. בתור, 24,000. אבל, כל חבריה ביומוי דרבי שמעון רחימו לנפשה ברוך האהבה בינם. ובין כך, בדרא דרבי שמעון בהתגליה הבא, התגלו סודות התורה. דאבה אמר רבי שמעון, כל חבריה דלא רחמין אילן לאילן, גרמין דלא להך בורך בשער. ועוד דאבדין פגימו בה. דאורייתא רחימו ואחווה. וקשות יתבע. אברהם רחיב ליצחק, יצחק לאברהם, נתחבקן דה בדה,
יעקב תרוויו אחי דן בי, ברחימו ובאחווה, יאבין רוחה יהודה בדה, חבריה כי ההוא דוגמה יצטרכו, ולא למאבד ויהיו, תראו. שאמר רבי אבא, כל החברים הללו שאין אוהבים זה את זה, מסתלקים מהעולם טרם שהגיע זמנם. כל החברים בימיו של רבי שמעון, אהבת נפש ורוח הייתה ביניהם, ומשום כך בדורו של רבי שמעון היו בגלות. כשהיה רבי שמעון אומר, כל החברים שאין אוהבים אלה לאלה, גורמים שלא ללכת בדרך ישרה. ועוד שעושים בה פגם, שהרי בתורה אהבה ואחווה, באמת יש בה אברהם אהב את יצחק, יצחק את אברהם, היו מתחבקים זה בזה. ויעקב שניהם אחוזים באהבה ואחווה, ונוטים רוחם זה בזה. גם החברים, באותה דוגמה, הם צריכים ולא לעשות דבר. לא יודע אם התרגום מדויק, אבל אני יודע. כן, שלושה דברים. למה זה קרה שקדוש ברוך הוא עשה? לא יהיה. למה זה קרה מבחינה עובדתית, טכנית, הסברה, סיבתית? זה לא עניין שלנו. לא לחתן את זה. מה אנחנו צריכים לעשות? כל אחד בעניין, אהבת ישראל, ותמיד. אגב, חלק מההסברים של השאלה הראשונה והשנייה, זה לא אהבת ישראל. האם נכון להתעסק בזה הרבה, כמו שעושים בחדשות שמדברים על זה הרבה? בוודאי. לא לפתק, לא לפתק על הנושא. סיפור. חניבל. מלך קרתגו, בעברית מודרנית, הלך לכבוש את רומא עם הצבא שלו. עבר את האלפים עם כל הפילים, מתו לו כל הפילים. ירד מן האלפים, תקף את הצבא הרומא. צבא מעולה, 80,000 חיילים, והוא 50,000 רעבים, פיים, מהקור, וניצחו את השמונים. איזה בוקה ומבוקה ובריחה. ואז הוא עשה טעות חייו, לא עלה מיד על רומא. הוא היה לוחם גדול, לא עלה על רומא. אמר, צריך להתארגן וזה. אבל הרומאים הספיקו לי פשוט. אמרו, חניבל עד פורפי, חניבל בשער. מה הם עשו הרומאים? הם אמרו, אסור לדבר על מה שקרה, אסור. איסור, בדורייתא, איסור רומאים. קיבלו בסנה את הגנרל של כל הכוחות, שלא היה, שכל כך במעט, היה אחראי במשך, במידה רבה. מחו לו כפיים, ואמרו לו, יישר כוחך על מה שעשית, ולאחר, לא עושה. גייסו, כלומר שהלך, הצבא הלך, גייסו זרים. זרים, זלזלו. גייסו זרים. גייסו עבדים. שחררו אסירים בבית הסוהר, גייסו שבושים ל-17 ואמרו, אסור לדבר על זה, על משהו. מי שידבר על זה, יענש בגלל. לא בגלל שהרומאים צדיקים בלשון הרע, אלא הבינו שזה פיקוח. ומה קרה בסוף? כלום. הם לא הצליחו לנצח את חניבל, וחניבל לא הצליח לנצח אותם, אבל נמשכו מלחמות הרבה שנים, ובסוף הצליחו להתפטר מחניבל. לא להתבלבל. אני לא פורמלי לאנטי חניבל. אני אנטי חניבלי, ואנטי קניבלי, ואנטי רומאי. אין בעיה. אבל אפילו הרומאים, המושחתים, הבינו את זה. לא לדבר על זה. אסור לדבר. זה הכל.
Mishabeach et Agena. Ech mitnachami mina evel anura. Ma? Mishal. Haim nachon itasek baze arbe como si osim bachadashot si medabrim al ze arbe. אמרתי, זה קשור לשאלה השנייה, מי אשם? אל תדון מי אשם. הוספנו לרומאים שאסרו לדון מי אשם. זה יהרוס את המורה. אפילו המורה, אין לי דבר. הרומאים אסרו ברומא לדבר לשנה. מי שדיבר לשנה, הגליה. לא בגלל שלמדו חד ישראל, אלא הבינו שזה הורס את האומה. אתה צריך לקחת לקחים. אז כי מי שרוצה שיקח לקחים. אתה לא צריך לקחת לקחים. אתה לא שווה הרבה, רק ללמוד גמרא ותוספות. ואתה חושב שהרדיו לוקח לקחים? הרדיו מבין בזה? כולם מבינים, כולם יודעים את הכל. אבל זה לא תפקיד של הרדיו. זה של האזרחים. יש אנשים, יעשו מחקרים, יגיע למסקנות, שוברים. לנו זה לשון הרע. מה? אז זאת הייתה שאלה. האם בגלל סיפור זה צריך לאסור עלייה למירון? לא צריך לאסור עלייה למירון, אבל זה לא דחוף. יש שנה. דחוף. האם בגלל סיפור זה צריך לאסור עלייה למירון? לא קראנו. איך מתנחמים מהאבל הנורא של מותם של 45? אך יאי, אך רכים. תשובה, לא מתנחמים. איפה שכתוב שצריך להנחם? מענה להנחם. מה, אז כל החיים נחיה? לא, שנה. צריך הגזירה שהמת יישכח מן הלב אחרי י' בית חודש. י' בית חודש, מי אמר להנחם? מה, ככה להנחם? על דבר כזה חמור, זה לא מובן. מי שמתנחם הוא לא שפוי בדעתו, הוא אגואיסט. הוא רק דואג לעצמו, אני לחוץ, תנחם אותי, תנחם. לא נלחמת טוב, אלא פסיכולוג, לא צריך לנחם, נקודה. אנשים הלכו שם, אנשים צדיקים, הלכו בשביל מצווה, מצווה דאורייתא, מצווה דרבנן, מצווה ממנהג, מלא מנהג, ברור שהלכו לשם. דיברנו גם חמישים, יש מצווה, לא מצווה. אבל אלה שהלכו, ודאי הלכו בשביל המצווה. הלכו בשביל מצווה. גם אם לא הלכו בשביל מצווה, אי אפשר להנחם. הלכו בשביל מצווה, עוד יותר לא להנחם. אחרי שנה, נורמלית, זה ימחק. צריך לנחם את האבלים. אנחנו חייבים לנחם אותם. זה לא אומר שהאבל במחרת השבעה מתחיל לרקוד. הוא עצוב, הוא אדם נורמלי. אני מכיר אנשים שלא התאבלו, לא התאבלו. הם לא נורמליים. אחר כך שינו ביום. אחד, אשתו נהרגה על ידי מחבלים, זמן קצר אחר כך התרפק. ואחר כך התגרש. אמרתי לבחורה, לא הוא מתגרש, הוא עדיין נשוי עם אשתו. התחתן איתי והוא נשוי איתה. הוא לא בכה עליה, הוא לא נפרד ממנה. אז אז מה? צריך לבכות. לא אמרתי לבכות בפני כולם. צריך לבכות, לא בוכים. כמובן, לא רק על אלה צריך לנחם. אי אפשר לנחם. גם אי אפשר להנחם על אנשים שמתים מתאונות דרכים. אחד ביום, בממוצע. אבל זה לא 45. אבל שנה זה 350 יום, 65 ימים. כל שנה נהרגים יותר מ-300. אבל אין צריך, אי אפשר להנחם. מה זה משנה אם זה ביום אחד או לא ביום אחד? וגם אנשים שמתים מישהו. 22 ליום. בדיוק, יומיים, עובד ורק.
שנה, 8,000. עישון סביל, 1,600. עישון סביל, אבל מעשן, האישה מת. 1,600 ועוד, חמישה דקות. כל יום מתים חמישה מעישון סביל. גם זה מתאמן. למה דווקא על זה? כי זה יפה, זה תופס את הלב. זה נכון. ומי שמת מעישון, זה לא חדש. אז מה אם זה לא חדש? אבל זה צריך להתאבל. אני לא מדבר על הגויים שצריך להתאבל. שמתים כל יום 35 אלף ילדים מרעב. נעזוב כרגע את מי היו. ברוך על ישראל. זה יותר מושך. זה חריג. זה עיתונאים מדברים על זה. העיתונאים אוהבים חדש. מה שנקרא, חדשות. צריך להיות חדשות. אז זה לא. זה העיתונאי. העיתונאי חדש. הוא מגיע, הנה, הנה, כתבה. אומר לבוס. העיתון המתחרה כבר. אני הולך, נגלה משהו, כתבה. שני עיתונים. הוא כבר מיואש. גם אחת, כתבה. הדואר עלה באש. זה לא נכון. הוא הצית את הדואר כדי שיהיה לו. חייב להיות חדשותי. אם זה לא חדשותי, זה לא חדשותי. כמו שאחד אמר לי, חוברת, סנהדרין, ודאי שם חידושים. אמרתי, אין שום חידושים. עוד לא הספקתי ללמוד את כל היד. אמר לרב סוגרי, שכשהוא התלמיד שם אמרתי, אנחנו רוצים ללמוד מרבותינו אותם הדברים הישנים והמשענים. זה בסדר. למה מזה אתה לא מתפלט? יכול להיות שיהודים כמתבוללים. זה יותר ירוק. זה כתוב שרצו לגדול המחתיאו, גדול המחתיאו מן אורחו, אנו רמאל, הוא צדיק, הוא הלך למירון. ויהודים שמתבוללים בגלות, כל יום 3,000 הופכים לגויים. כלומר כל שנה, כל יום 3,000. שנה 100 יום. 10 שנים מיליון. 60 שנה שזה מיליון. למה מזה אתה לא בוחר? זה יותר חמור מלמות. למות, הוא צדיק, יהיה לו עולם הבא, וזה... אני מתבונן. אבל לא בוחרים, מי אמר לא בוחרים? לא בוחרים. מה יכול לעשות? אתה בן יתבולל או... אז לא אמרתי לא להתנחם. אני לא אמרתי שלא צריך. אמרתי לא להתנחם. אני שואל הרבה דברים שלא צריך להתנחם. אז בכל הדברים האלה נחיה כל החיים באבל. כן. גם באבל וגם בסדר. רגשות מעורבים. במיוחד שיבת ציון, בניין הארץ, צמיח. אבל יש גם דברים פה, בעולם הזה ובארץ ישראל, שעדיין צריך להתאבל. הגיע הזמן לבטל את תשעה באב. זה נקרא רגשות מעורבים. פעם היה הכל רע, עכשיו רע וטוב, נתיד לבוא הכל. ואם לא, חגיגה דלת עמוד ב' או עמוד ב', אם לא תשמעו, אומר הקדוש ברוך הוא, במסתרים תבכה. אני בוכה במסתרים. אמרת הגמרא, רק את זה בוכה, רק את זה בוכה. עוז וחדווה במקום. לא כן. בתי גבי, בתי גבי. בתים תמימים, במסתרים תבכה.
Ebrai, Batim, Itzoni, Isamer, Isamer Giro, Yeshiva, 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 השפלת השכינה. בגלל שיש כל כך הרבה סבל בעולם, כל כך הרבה כסף ותוהו ובלבול ורישה, היא בוכה. הוא גם בוכה וגם סבל. רגשות, רגשות, כן, אתם מדברים. משל, לפי הקדוש ברוך הוא, זה נשאלים. אז גם אנחנו שמחים. אז יש שאומרים הכל עצוב, צריך לבכות ביום עצמו. לא נכון, צריך. לא, הכל שמח, צריך לבטל דין שבת. לא נכון. זה מעורב. אנשים לא אוהבים דברים מורכבים. הם אוהבים שחור לבן. לא נכון. זה מורכב העולם. כמעט הכל הזה. אז שאלתי, אז מה? אתה כל הרשימה שלך יהיה עצוב כל הזמן? כן. אמרתי כל היום. ככה אפשר להיות תוכן. הגמרא אומר, בוכה. אני בוכה שיש רע בעולם. קדימה, קדימה. איך קדימה אם יש רע בעולם? ככה יהיה. אז מה היהודים עשו? קמו בחצות, ובחו. לא בחו בחצות על הצרות הפרטיות שלו, שכואב לו פה והוא איבד את זה. הצרת העולם, הצרת השם, בחו בחצות. חצי בחו, תיתנו לו רחל, אז זה בחו בוכים. חצי צמחי, המון חוגי, תיתנו לב. ימים שלא אומרים את החניון, אומרים רק סיכון מאה, לא סיכון מאה. אתה רואה? גם סיכון החצות. חלק בוכים, חלק אחר חצות. נגלה, תיגלה. יש דברים עצובים. יש גם דברים מובחנים, עצובים מאוד. אי אפשר כל הזמן לומר, הכל טוב, הכל טוב. זה לא נכון. זה מורכב. אור וחושך. משמשים וירבו. אבל הטוב מרובה. הטוב הולך וגובר. לאט, יותר טוב. למה דיברנו על זה? הוא אמר, איך נתנחנו? אי אפשר להתנחם. אם אתה תתנחם מזה שיש רע. זה בסדר, תראה, הכל טוב. אז אתה עושה שום דבר. הייתי קטן, מישהו סיפר לי. אתה נוסע ברכבת, אומר המבקר, איפה אתה חושב? כן, ניתנתי, לא יקנה כרטיס, ואתה תקרא לי נכנס. לא, באתי נכנס, אבל אני נכנס, לא אצא, אם אתה לא יוצא, אני זורק את המזוודה שלך, לא, חלום. לא אכפת לי, לא, לא, לא. יותר, אתה חלום שלו את המזוודה. זה לא המזוודה שלי, לא, לא. אם אדם, הוא צוחק על כל דבר, אז שום דבר לא יפיקן בעולם. אז זה צריך לבכות. זה בסדר. לא נעים לו שהוא לא מתנחה. נכון, לא נעים. אז מה לעשות? איפה כתוב שאני צריך להיות הכל נעים? אבל זה לא מודרני. אדם מודרני, הוא נהנתן, רוצה ליהנות נונסטופ מהבוקר בערב. אז זה לא הולך, אלכוהול, סמים, כל מיני דברים כדי ליהנות בסוף, עד שהוא מתנחם לגמרי, מגדיר את הדור, את הכמות. זה רציני. עד כאן העניין הקשה שלנו.